תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. הפלטפורמה החדשה לשידור והפקת תוכן בניו מדיה. אוניברסיטת אריאל בשומרון. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. תשקורת. בהגשת יעל הגיא והדר בן שושן. שלום לכם מאזינים יקרים וברוכים הבאים לעוד תוכנית של תשקורת. כל מה שאנחנו באמת חושבים על התקשורת הישראלית. נמצאים איתנו כאן היום לב אמר המפיקה שלנו, הטכנאי שלנו יצחק לוי, בהמשך נדון גם עם הודעה הרשף כתבת שטח שלנו. פה לצידי נמצאת הדר בן שושן ובואו נתחיל לדבר קצת אמת בתוך עולם השקר הזה שנקרא תקשורת. אז אדר, מה חדש שצריך ברשתות החברתיות? אז בזמן שאני ממתינה ככה לתחילת השידור, הגעתי לפוסט של יבגני, שהוא לדעתי פעיל תקשורתי בין הבודדים במדינה שאפשר להאמין למילה שלו. הוא העלה משהו הזוי בנוגע להרוגים בעקבות מבצע שומר החומות. מה הוא אמר? ספרי לנו. שימי לב, לפי מה שהוא כתב בניו יורק טיימס, עשו כתבה על ילדים פלסטינים וישראלים שנהרגו במהלך סבב הלחימה בין ישראל לחמאס. עד כאן סבבה? אוקיי, אני איתך. מה הבעיה בעצם? עיתון הארץ עברת את הכתבה ומיקם אותה בענק על השאר. רק הבעיה הייתה שהם מחקו את שני הילדים הישראלים עידו אביגל, שהיה בסך הכל בן 5 כשנהרג, ונדין אוואד, שהופיעו בכתבה המקורית בניו יורק טיימס, כן? והשאירו רק את ההרוגים הפלסטינים. עיתון ישראלי, זה נשמע לך הגיוני? וואלה, האמת להגיד לך, אני לא מתפלט. זו לא פעם ראשונה שעיתון הארץ פשוט מתעלם מזה, למרות שיש שני צדדים למטבע. לגמרי, נכון. איי, זה פשוט נורא. הייתי מצפה לזה אז כדי... אני האמת, אפשר לומר שגם בלי קשר לעיתון הארץ באופן כללי בתקשורת, הייתי מאוד רוצה לראות שיש קצת יותר איזון. קצת יותר איזון. אפילו המצב העגום הזה הביא פשוט את עמית סגל, שהוא כתב בערוץ 12, שהוא באמת אדם מאוד שקול ורגוע, הביא אותו למצב שהוא יוצא מהכלים במהלך הוויכוח שהיה לו באולפן החדשות עם אילנה דיין ויונית לוי. למה זה קרה גם? כי הם פשוט העדיפו לדבר על הלינץ' בבת ים ולא על הלינץ' שקרה באקו. מה? איזה לינץ' היה באקו? את מבינה? זה בדיוק זה. באותו זמן שהיה את הלינץ' באקו ונפצע אלעד ברזילאי במצב אורח אנוש. רק בגלל שהוא היה יהודי, גופי התקשורת סיקרו ללא הפסק את המקרה האלימות שקרה בבת ים. הבנתי אותך. אז בעצם העדיפו להתעסק בפגיעה בודדה בערבים. בערבים, סליחה, ובעצם למומת המון מקרים של יהודים. נכון. ואני יכולה להסכים ולהגיד שבשם שתינו אנחנו מגנות את מה שקרה בבת ים, ללא ספק. אני איתך, ובדיוק היום בגלל זה נעסוק בתוכנית, בכל מה שאתם לא רגילים בתקשורת, על חוסר האיזון בסיקור התקשורתי, על שימוש במילים מכובסות ויפות, בשביל לתאר מקרה זוועה, כמו פיגוע או טבח ביהודים, ולא אזרח עובר אורח. נכון. באמת, יש פה בעלי שליטה שמכתיבים את המציאות לפי הטון שלהם במטרה אחת, וזה לקדם אינטרסים. כי ברוב שלטון ידבר המון ובכל המון. וזה היה השיר של שלום חנוך, שלטון, כל מילה בסלע. הכל טוב ויפה, וזוהי דעתנו, מה שאנחנו חושבים, אבל מה שבאמת עניין אותנו לבדוק, זה מה דעת הקהל חושב. שמי, באמת עולה פה השאלה אם זאת רק דעת מיעוט או שזה רוב שפשוט לא נשמע. אז איזה מזל שהודעה רשף פה איתנו, כתבת השטח שלנו, שהריצה סקר מטורף בין עשרות אנשים. כדי לגלות מה באמת הם חושבים, אז הודעה, מה שלומך? ברוך השם מצוין, יש לי הרבה לספר לכם. יאללה, סקרנת אותנו, בואי נשמע מה קולות המאזינים שלנו אומרים. אז ככה, רצינו לבדוק מה בעצם אנשים חושבים על התקשורת בישראל. בואו נראה את התוצאות. על השאלה אם התקשורת מבצעת את תפקידה באופן ביקורתי, בצורה סימטרית, ראינו ש-58% לא מסכימים בכלל, לעומת 4% שמסכימים באופן מוחלט. וואו, ממש קיצוני. נראה שהרבה מהמשתתפים לא מסכימים עם התוכן שהתקשורת מעלה. חכי, זה עוד לא הכל. תוצאה קיצונית נוספת ולא מפתיעה, הייתה בשאלה, האם אני מרגיש שלתקשורת יש הטעיה פוליטית לצד מסוים? לא תאמינו, יותר מ-50% לא מסכימים, מסכימים שיש הטעיה פוליטית, לעומת 6% שלא מסכימים בכלל. אנחנו יכולים לנחש לבד לאיזה צד ההטעיה. ומה לגבי הרשתות החברתיות? אז פה רואים קצת איזון בין התשובות. אין תשובה חד משמעית כמו בשאלות הקודמות. שאלנו האם המידע שאני מקבל ברשתות החברתיות אמין יותר מהמידע בתקשורת, והתוצאות היו ש-18% לא הסכימו בכלל, בעוד ש-33% הסכימו עד הסכימו מאוד. והשאלה האחרונה לגבי סביעות הרצון מתפקוד התקשורת הציגה כי רק 6% מכלל הנדבקים מרוצים.
תשמעי עוד היה, אחרי שהבאת את הסטטיסטיקה הזאת, משהו במתחזק ומתעודד, כי אני יודעת שאני לא היחידה בדעות האלה. אפילו אפשר לחשוב שמדובר פה ברוב העם. ללא ספק, אדר. תמונת המצב מאוד מדאיגה בעם. הקול הזה פשוט לא מושמע. יש ביקורת חריפה ודי שקטה שעולה מהעם. שומר מספיק. אני מסכימה איתכן לגמרי. ברגע אחרי שדיברנו על כל העם שלא נשמע, הגיע הזמן לשמוע את טיפקט, שכבר מזמן הבינו את הדברים האלה. תקבלו את השיר בתוך נייר עיתון. הנה אנשים מגולגלים בתוך נייר עיתון. באנו להשמיע את כל העם, את האנשים הפשוטים, את קולנו. רצינו לבדוק קצת יותר לעומק, האם כל השיח שלנו עד עכשיו הוא רלוונטי. האם הסוגיה הזאת באמת בוערת ברחוב? מה העם חושב? לכן, שלחנו את הודעה הכתבת שלנו, שלא רק אספה סטטיסטיקות, אלא גם יצאה אל השטח וסיקרה את האנשים שפגשה. יאללה, בואו נשמע מה היה להם להגיד על תפקוד התקשורת. האם המידע שאת צורכת ברשתות החברתיות אמין בעינייך יותר מהמידע שאת מקבלת בחדשות? תלוי. תלוי, יש המון מידע, יש המון מדיות, אבל החדשות, לפי דעתי, זה הכי אקטואלי. לא. המידע שאני מקבלת בחדשות הוא יותר אמין, כי בחדשות הם לא יכולים לפרסם כל דבר שהם רוצים. לעומת זאת, ברשתות החברתיות, היום כל ילד הוא בעל דעה, כל איזה טיק טוקר או כל איזה דוגמנית שהיא לא באמת מבינה בפוליטיקה, כמו בלה חדיד, חושבות שהן באמת מבינות מה קורה, אז כן. יש הרבה אנטי ישראל, אז לא נכון, אני מעדיף את החדשות. הרשתות החברתיות זה יותר אנשים, דברים שהם חווים, והתקשורת מאוד מעורבת. תלוי, תלוי מאיפה אני קורא. ורוב הפעמים גם בתקשורת מתאים אותנו יחסית. אני בכללי כזה לא רואה חדשות כי זה בזבוז זמן וכזה, כאילו מה שאני אמורה לדעת יגיע אליי בסוף. אז כאילו, ואני קצת כזה באינסטגרם פה ושם ומראים שם דברים הרבה יותר אמינים. לגמרי. כי אני חושב שהחדשות זה יותר אינטרסנטיות והמדיה זה יותר אישי של כל בן אדם בעצמו. סך הכל, באופן כללי, את מרוצה מהתפקוד של התקשורת? ממש לא. מה את חושבת? אני ממש ימנית ואני חושבת שהיא ממש ממש מוטה לשמאל וזה מאוד מושפע וזה משפיע על האנשים שרואים את זה וצפים. אני מצפה וחולמת שיהיה הוגן גם לצד ימין וגם לשמאל של שוויון. לא כל כך מודעים לכך, אבל רוב פעם כן. טלוויזיה, מאוד ממיתים כזה כאילו במה שקורה כזה ליהודים. התקשורת שלנו שמאלנית, אז אנחנו ממש ממש מרגישים את זה כל יום. שהם יותר נוטים לשמאל, כן. קצת עצוב לחשוב שיש אנשים שבעקבות חוסר האמון שלהם בתקשורת, הם הולכים לצרוך מידע ברשתות החברתיות. נכון, ותחשבי שבאינסטגרם ובפייסבוק הפייק ניוז חוגג. לא תמיד אנחנו יכולים לשים לב לאמת שמתאבטת, ולא רק זה. הרשתות החברתיות מתאימות את עצמם לצרכים שאת מחפשת, ככה שלא תהיה לך חשיפה לדעות שנוגדות להשקפת עולמך. יש פה פספוס גדול של גופי התקשורת הגדולים. האמון התערר וזה חבל. התפקיד שלהם בתור מקור אמין שאמור לספק לנו מידע, פשוט ישתבש לגמרי. איזה מזל שיש אנשים בתוך התעשייה שחושפים את האמת מאחורי התקשורת כולה. אלה אנשים שיודעים מה האמת ולא מפחדים להגיד אותה גם אם היא לא פוטוגנית למצלמות האולפנים. אלו אנשים שבאמת ראויים להערכה. בקיצור, צריך פשוט להצמת לאמת האישית שלי, ולא לאמת החיצונית המעוותת של החברה. וכמו שעדן מאיר ישר, לך עם האמת שלך. לך עם האמת שלך, עם הלב שלך, אישה מעל נף שלך, ראיתי אנשים גדולים. בעולם המתוקן היינו רוצים להאמין שתקשורת שמשמיעה את כל רוב העם ולא את מיעוטו. יש לא מעט אנשי תקשורת שעובדים ומתאמצים רבות ומאזינים, ומאזנים את הדעות הנשמעות בגופי התקשורת. אחד מהם הוא אלי סער, כתב ועיתונאי, שעושה חל בכל גופי התקשורת. כמה זכינו שהוא כאן איתנו היום. אז שלום אלי, מה שלומך? אלן, ברוך השם, למה אתם משמיעים שירים לועזיים? אני צוחק. גם וגם, האמת בטבול כשהיה שיר לועזי, עד עכשיו היו שירים ישראלים שאנחנו מאוד אוהבים. יפה. אז מאוד התרגשנו שגילינו שאנחנו הולכים לראיין אותך. רצינו לשאול, איך אתה, מה דעתך בכל קשור לדרך שבה סיקרו את המבצע האחרון שהיה? היו כאלה שאמרו שבעצם הייתה חוסר סימטריה. ואנחנו רצינו לשאול אותך, אלי, מה דעתך? בואי אני אגיד לך משהו אישי. אני איבדתי את האמון בכלי התקשורת כבר לפני משהו כמו בין 20 ל-16 שנה. אני עבדתי, בוא נאמר, בצנטרום של הפיילה של השמאל בארץ, עבדתי משהו כמו 12-13 שנה, הייתי שם בתחום הספורט, והשתדלתי שכל ראשי הרקע
של העיתון הזה לא יגיעו אליי, עד שפשוט לא יכולתי. למשל, כשיגאל עמיר נרצח, כשבאתי לעיתון יום למחרת, הסתכלו עליי כי אני רצחתי אותו. אבל מה שהתחיל להרגיז אותי זה שבשנת 2000, ועם כל פיגועי הירי שהיו, אז הכותרות היו שני ישראלים נהרגו בפיגוע ירי ליד אופרה נגיד. אני זוכר פחות או יותר זה הניסוח. אז באתי שם לאורך החדשות ושאלתי אותו, תגיד, אם אני עכשיו מצמיד אקדח לפקיד הבנק, אתה אומר לו, תביא לי את הכסף, הוא לא נותן לי את הכסף, וירית בו והרגת אותו, זה רצח, נכון? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, אז למה זה לא רצח? למה הטרמינולוגיה שלכם היא אחרת? הוא לא יודע מה להשיב לי, בסופו של דבר, כשפיגועי ההתאבדות התחילו להגיע ללב תל אביב, פחות או יותר התקשורת התיישרה. אבל מה שקרה ב-2005, מבחינתי שמה התקשורת איבדה את הלגיטימיות שלה, זה בנושא של הגירוש של היהודים מגוש קטיף, והאמירה הכי מקוממת בעולם של אמנון אברמוביץ', שהוא כביכול הפרשן המוביל של ערוץ 12 היום, כשהוא אמר משפט כמו צריך להטרג את שרון, באותו יום אני מסתכל על חדשות בכבדו וחשדו, כי לא אי אפשר, מטרתם של העיתונאים זה לא לעשות איפה ואיפה. לא יכול להיות שברגע שראש ממשלה צורח, ולא משנה מאיזה מחנה הוא, התקשורת צריכה להעמיד את זה במרכז הבמה, ולא לעשות לו הנחות בגלל שהוא משרת את אותה אג'נדה שהם כביכול נאמנים לה. לא יכול להיות ששרון, כאשר הוא בונה התיישבות, חובטים בו, וכשהוא מפנה יהודים מגוש קטיף, אז צריך לפנות את כל, כאילו צריך להסיט את כל הכתבי אישום שהיו יכולים להיות באוויר, ודיברו אז על יווני, והיא כזה, והיא פה, ובסיטואציה הזאת שמה, התקשורת איבדה את אמינותה, במיוחד בנושא הזה שהיא דחפה את שרון לקיים משאל בין מתפקדי הליכוד לגבי הפינוי מגוש קטיף, והוא הפסיד, ובכל מדינה מתוקנת היו דורשים משרון לקיים את המשאל הזה, ולא להמשיך בצד הזה שהוא נקד בו, ומאותו יום מבינה. התקשורת איבדה פחות או יותר את הלגיטימיות שלה. מה שקרה בחודש האחרון הוא המשך הסיטואציה. קשה להבין איך במקום כמו לוד שהוא מרכז הארץ, הרי התקשורת, הרי אחד המוטואים שלה, זה טוב, אלה בשומרון אז יורים בהם. אם הם יגורו בתל אביב, יגורו מרכז הארץ, זה לא יקרה להם. אז הנה פה, הגענו למרכז הארץ, הגענו לאקו. אקו היא כאילו, יש שם פסטיבל, בפסטיבל סרטים, בפסטיבל פה, בפסטיבל שם. ופורעים שם ביהודים פרעות שהזכירו את הסיפורים של אבא שלי, עליו השלום, ממה שעשו לו בלוב, ממה שעשו ליהודים בלוב. ואתה פותח את החדשות, ואתה רואה שם, אני לא מדבר על רוב לנציגי השמאל, אלא פחשות אנשים שהם חסרי מודעות למה שקורה. עכשיו, אני לא יודע את בגלל זה אני אמרתי במהלך הלחימה, שצריך להעניק פרס ישראל לתקשורת לאלמוג בוקר, כי אלמוג בוקר זה מישהו שהלך ושם את עצמו, כמו עיתונאי אמיתי, בלב הטילים שנחתו על הראש, וניסה להביא בקולו היחיד והבודד את זעקת התושבים. וראיתם במבצע הזה, שברגע שנפלו על טילים על תל אביב, היה פריצה, אילו באחד בלילה פתחו אולפנים. יפה מאוד. ברגע שיורים טיל על שדרות, איזה אולפנים? זה נכון. זה נפל, זה בלון, טוב לשם, זה בשדרות, זה לא פה. נכון, לגמרי. אנחנו ממש מסכימים איתך, באמת. מה שקרה באקו ומה שקרה בלוד וברמלה, אנחנו מקווה שהדברים האלה לא יקרו שוב, וכמו שאתה אומר, שהסיקור התקשורתי באמת יראה גם פנים אחרות. תודה רבה רבה לך, אליסר, ושיהיה לך יום נעים. כן, ומה יותר טוב מנסיים את הרעיון ואת התוכנית אם לא עם השיר של אביחי הולנדר, כמה כמה. פוליטיקה ניתה מילה גסה, היו אלו אנחנו שבישלנו את הדייסה. טוב, התלוננו מספיק, מה עכשיו? אז פתרונות אנחנו תמיד יכולים להציע, אבל לפני שמוצאים פתרונות גדולים, צריך להתחיל לחשוב בפתרונות קטנים. דברים שיהיו קלים ליישום.
כמו למשל מודעות. ברגע שאתה מודע לזה, זה כבר חצי מהדרך. במקום אפשר להדליק את הטלוויזיה לערוץ הקבוע, לעצור שנייה ולנסות לחשוב אולי שווה לבחור בערוץ אחר ממה שאני רגיל, מאוזן יותר. כי רק כשלא מפחדים ללכת לאיבוד, מגלים מקומות חדשים. גם להפעיל ביקורת. לקחת בערבון מוגבל את המסרים שמעבירים לנו, האינטרסים הכלכליים שמשפיעים על החדשות ועל המוסד התקשורתי כולו. לזכור שאין זועק יותר מהדממה ואנחנו רק בתחילתו של שינוי. אז ניפגש שבוע הבא בתוכניתנו תשקורת, בואו נחשוף את רשלנותן של רשתות החברתיות. אני הייתי יעל הגיא, כאן לצידי הדר רחל בן שושן. תודה ענקית ללב עמר על הפקה שלו מעולם הזה, ותודה ליצחק מאור לוי על ביצוע הטכנאי. ואחרונה חביבה היא כתבת השטח שלנו, הודעה הרשף. ועד כאן האמת על התקשורת. או שמה, התשקורת? כאן בין דין לבין משכנתה לא קוראי תלונן ובוא מודל סופר תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת שידורי קול אחר להתחבר מזווית אחרת